בוקר טוב, נעים מאוד, אני ישראל פורט, ברוכים הבאים, טיול משותף שלי בשבילנו, מרכז סיור ולימוד בשבילנו שיושב בזיכרון עם עמיתים לטיולים לסומקה, העיר הנעלמת, העיירה הנעלמת בכרמל, העיירה בהחלט מסתורית, כל מיני סיפורים פה גם כן לכרמל שאנחנו מדבר עליהם. אני מאוד מקווה, לא קשה להאמין, אבל שהשם שתצא עלינו וככה תחמם אותנו קצת. הולך להיות יום, אני חייב להגיד, מאתגר עם הקור הזה, כי אנחנו עכשיו, יש לנו צעידה, אנחנו נגיע לעיר, ואנחנו פשוט נתחיל לדבר, ואנחנו לא נזוז יותר מדי, אז כן, זה קצת בעיה. אנחנו נשתדל, אם קרנו יותר מדי, כולם להרים מדי יד שמאל, ככה שאני אשים לב. לך יש מעיל? לי, אני לא מספיק מצויד. אבל טוב, אנחנו בסדר, אני אשתדל כמה שיותר לשים לב, לראות מה מצבנו. מקווה שעזרת השם שיתחמם גם כן במהלך הבוקר. טוב, אז אנחנו פשוט פחות דיבורים, נתחיל ללכת להתחמם, נראה מתי נעשה עצירה, ועל פי זה ככה, על פי הקור נראה ככה מה המדד שלנו של ההקשבה. טוב, יאללה, שיהיה לנו בהצלחה. ואז נמשיך ללכת, יהיה לנו טיפה בוצי, אני כבר אומר מראש, תכינו את עצמכם נפשית. טוב, אז מי שכבר, אני רואה פה רבה פרצופים כבר מוכרים, מקווה שאני לא יותר מדי אחזור על עצמי. ככה טיפה הקדמה על הכרמל. מקווה שהרוח תחמול עלינו בזה, רוח, אולי תנוח, נכון? איך אומר השיר הזה? למה לא תשכב לנוח? יפה, קיצר, אז הכרמל שלנו, כן? אז ברוכים הבאים לכרמל, הכרמל, אחד המקומות, בוא נגיד ככה, אהובים עליי. אם אנחנו מסתכלים, להבין שנייה את הכרמל לפני, זה קצת טיפה היסטוריה עליו. אז אנחנו פותחים את התנ״ך ואנחנו מסתכלים עליו, אז מי בעיקר מזוהה עם הכרמל? איזה... אליהו ואלישע. אליהו ואלישע, כן, שאנחנו הרבה שומעים את הסיפורים שלהם, עשינו גם כן סיור עם עמיתים לטיולים. מי שהיה פה איתנו במצודת הבמה? יפה. אז מעט, אז אני יכול לחזור על עצמי. הקיצר הזה, אז אליהו ואליהו, מעמד אליהו בהר הכרמל, כן, שבטיול הזה אמרנו שזה לא, המוחקה פה ממש מאחורינו, שזה לא היה שם, היה במקום אחר. ואלישע גם כן שמסתובב פה, אבל מעבר לזה אנחנו לא רואים, לפעמים אנחנו שומעים ככה את האזור של הכרמל מסופח ממקום למקום, אנחנו כל פעם בתנ"ך רואים את זה מדלג ממקום למקום, ועכשיו השאלה היא למה זה? כן, וזה כמובן ישפיע עלינו גם כן להמשך כדי להבין בעצם את מה שמיוחד פה בסומקה שאנחנו נגיע אליה. כן, אנחנו מסתכלים שנייה על מפת הדרכים, כן, של ארץ ישראל, כן, ארץ ישראל, נעים מאוד, יש לנו את ההר המרכזי, ושאני עכשיו רוצה ללכת מנקודה מסוימת, בוא נגיד ככה, המרכז הגדול, בין שני המרכזים הגדולים של העולם העתיק, זה בין מצרים לבין מסופוטמיה לבין בבל, כן, אנחנו מדברים על איראן של היום, זה בעצם שני המרכזים הגדולים ששם אנשים חיו, ואנחנו רוצים עכשיו להעביר מסחר, להעביר מידע בין מקום למקום, דרך איפה אנחנו נעבור? לא דרך המדבריות, כל האזור הזה, בואו ככה מחוץ למפה, זה בעצם המדבריות הגדולות שאותם אנחנו לא רוצים לחצות, כי אין לנו איפה לשתות. אנחנו נעבור פה, בארץ ישראל, נעבור דרך מקורות המים, כמובן אנחנו לא נעלה דרך ההר, למרות שגם שם יש דרך, אלא אנחנו נלך דרך הים, כן, יש פה את החץ פה למטה, אני הולך ככה בדרך נוחה יחסית, על הים, ככה על החוף, עם יופי, יש אפילו סימנים לזה ששתלו שקמים על הדרך הזאת, כדי שאנשים יצל בדרך, ואני מגיע ואיפה, מתי בסוף אני נתקע? אני נתקע בהר, איזה הר? הכרמל. הר הכרמל, כרמל בים יבוא, חוסם אותי בדרך, ואני עכשיו פתאום צריך ללכת למיון. אם עכשיו אני אמשיך איתו, נגיד עברתי אותו, אני אגיע בסוף לרכס הסולם, כן, סולמה של צור, ראש הנקרה, ואכן אני מעדיף שלא ללכת דרך שם, אז אני אלך, אני אשבור שם המזרחה, דרך עמק, עמק ישראל, ואז אני אתחיל לטפס עד לבשן והכל. מאיפה אתה רוצה להגיע? אני רוצה סופו של דבר להגיע למסופוטמיה, לבבל. רק למצרים. כן, זאת הדרך העתיקה שאנשים הלכו בה. זאת אומרת שאם אני עכשיו רוצה, המרכזים הגדולים ישבו על הדרכים.
ופה בכרמל, אני חותך בעצם רגע לפני הכרמל, כנראה שהדרך המרכזית הייתה או דוטן, כן, אנחנו חושבים שבדיוק כבר סיימנו את, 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 את הפרשה של המכירה של דוטן, ארוחת ישמעאלים, שעוברים מצרימה, כן, מגיעים פה מדוטן, או אנשים שעוברים דרך כביש 65, ואדי ערה, נכון? שזה, אנחנו פה מסתכלים מתחתנו, זה בעצם מה שמשתפל פה שנמצא באובך, זה רמת מנשה, שאנחנו לא רוצים לעבור דרכה כי זה רמה, אז אנחנו רוצים לעבור בדרך התפרים שלה, שזה או ואדי ערה, שזה בקצה השני, אנחנו לא רואים מי שצריך לראות שם הר באופק, זה בעצם הצפון השומרון, או בתפר השני שלנו, שזה ממש נמצא מתחתנו ונסענו עכשיו היום עליה, על הדרך שהגיעה מהכיוון הזה, זה בעצם כביש 70. ומקום הזה, האזור כאן, זה בנספחים של האזור, אזורי המגורים. אנשים לא הפכו פה, אז למה לגור פה? אין לי פה דרך עתיקה. ויותר מזה, דבר חשוב כדי לחיות באותה תקופה אני צריך מים. יש מקומות מאוד ספציפיים, אין בכרמל יותר מדי מים, כי רוב הכרמל בנוי בצורה כזאת שיש לו סלע מחלחל שיורד למטה, מים מיד שיורדים למטה. כן, אנחנו מדברים על זה שהכרמל שלנו בונים משלושה חלקים, הכרמל הנמוך, הכרמל התיכון, פי הגבעים, והכרמל הגבוה. אנחנו עכשיו מתחילים מהכרמל הגבוה, לאט לאט יורדים בעצם לתפר בין הכרמל הגבוה לכרמל התיכון, פחות או יותר כאן, אוקיי? ובאזור הזה אין פה בכלל מים, כי המים מחלחלים, מיד יורדים מהשמיים ומחלחלים פנימה לתוך האדמה. מה שכן, יש פה 70 מילימטר ממוצע בשנה. שזה המון, בוא נגיד ככה, זה האזור הכי דרומי, שהכי עם הכי הרבה... סנטימטר, 70 זה כלום. סנטימטר. 700, סליחה, 700 מילימטר. 700 מילימטר, שזה הכי הרבה שיש לנו ככה, אם אנחנו משווים את זה לאזור של גליל עליון, אז זה האזור, בוא נגיד ככה, הכי דרומי, עם הכי הרבה מים. בנוסף לזה, כן, ועכשיו אני גם כן אתן את הקרדיט לשמעון דר, שחפר פה את המקום עם משלחת שלו מבר אילן, אני כתב על הספר מדהים, שהספר הזה, בוא נגיד ככה, 80% ממנו, זה מה שאני הולך לדבר היום. גם כן עם עזרה שלו, שאלתי אותו כל מיני שאלות לגבי האתר הזה, גם הוא וגם יגאל בן אפרים, שגם כן חפר פה עוד מעט גם כן נדבר עליו. הוא מספר בספר שלו שבמשלחות הם ישנו פה באוהלים, אז ירד פה טל ברמה כזאת שזה זרם. אז אין פה מים, אבל יש פה מים. מה עושים? הדבר הזה, הגשם שמיד מגיע מלמעלה, פתאום בורח לנו למטה, אז מה אנחנו עושים איתו? עוד שנייה, אנחנו גם נדבר על זה, כן. אבל זה כנראה מה שמנע מאנשים לחיות פה באותה, בתקופה העתיקה, כי אנחנו מדברים על בתנ״ך, אנשים לא חיו פה, אבל כשאנחנו מדברים על מלחמת, כן, החשמונאים שהגיעו לפה, והנכד של שמעון, הנין של מתתיהו, כן, מיני של מתתיהו, אלכסנדר ינאי, הוא בעצם הבן אדם שכבש פה את כל האזור, וכנראה שבזכותו המקום הזה גם כן התחיל לקבל משמעות יותר רצינית, ואחרי זה שהרומאים הגיעו לפה, המקום חוטף פה גל התיישבות מאוד מאוד רציני, וגם כן סומקה, גם כן בסיפור הזה שלנו. טוב, אז אני מקווה שלא הקפאתי אתכם, יאללה, אנחנו נמשיך. איך נמשיך לספר של החופר? סומקה, הערה היהודית בכרמל. יש לי אותו פה, עוד מעט אני אשלוף אותו. שאני עומד עליו, כן? זה פחות או יותר התקופות שלנו, כן? חלוח תקופות, בסדר? הפחות או יותר אנחנו מתחילים את תקופה החשמונאית, כן? אולי טיפה לפני הפרסית, כן? ראיתם את ההר הבולט בנוף? שירדנו, התחלנו לרדת נחל חרובים פה, ירד היה מצד ימין שלנו, ושירת הנחל מתחתנו. אנחנו עוד מעט נרד ללך לגדה שלו בתחנה הבאה שלנו. והיה שם איזה עמדה, איזה הר בולט באופק. ההר בולט באופק שם יש מצודה פרסית, שבעצם שאז התחיל המקום התחיל להתיישב. ואפשר להגיד שהסיגים שלנו זה פחות או יותר מהמאה כן, ברומית מאוחרת, אנחנו מדברים על ככה שנת 200 עד שנת 500-600, זה פחות או יותר סדר הגודל שלנו, של התקופת הזוהר. של סומקה. ביזנטית. הוא ביזנטית, קרומית מאוחרת, ביזנטית, אנחנו כבר מתחילים בשלב הבא, זה כבר הופך להיות גם כן בתקופה הערבית הקדומה, אבל גם שם, ומשם זה מתחיל ממש להידרדר, וזה קשור לנו לבית כנסת שנגיע אליו בסוף, הרוח שלנו.
עושה לנו ככה שמות. אוקיי, סדר, אז בואו נעבור לחלק המעניין. על מה אני עומד? על מה אתם יושבים? אני עומד על עמוד. מה זה העמוד הזה? מה המטרה שלו? חריצים. הנה יש לנו שם גם כן עמוד אחד שיושבים עליו, יש פה עוד למטה אחד שהתגלגל למטה. יש שם, רואים שם את החומה הבולטת הזאת בתחתיה, גם כן יש שם עוד... בית בד. ככה נראה בית בד? לא. עמודים כזה גודל? לא. עמודים, אנחנו מדברים על זה שהעמודים האלו יש לנו 30 עמודים בסומקה. יש לנו, ספרו בכל אזור הכרמל, טיפה מרחבי, גם כן יש באזור של רמת מנשה, כל מיני כיוונים, זה, אבל רק ברדיוס פה של הכרמל, יש 100 עמודים כאלו. כן, סומקה 30, שזה המרכוז הכי גדול שיש בכל הכרמל. וכולם חריצים? וכולם חריצים. עכשיו, הדבר הזה, החריצים, כבר אמר, זרקת את זה, אין אף עמוד שדומה למשנהו. אין אף עמוד שדומה למשנהו. 100 עמודים. מה זה לא דומה למשנהו? אין חריצים אותו דבר, כל אחד חריצים שונים. עכשיו אנחנו מדברים על זה שזה נמצא, שמחפשים, אוקיי, בואו נחפש אזורים שזה נראה אותו דבר. אין בכל העולם שום מקום, אולי בסוריה משהו שדומה, אבל עדיין זה בסדר גודל הזה של כמעט ממוצע של שתי טון לכל עמוד, זה לא באותו סדר גודל. עכשיו מה קורה פה? קישוטים. אה? קישוטים. נכנסו קישוטים. כן, 100 עמודים שכל מפוזרים פה, אז מה זה המשטחים האלו פה? מסורים שיש פה משטח. פה עוד משטח, וגם שם עוד משטח. זה קישוט של עמודים, של עמודי ציבור. עמוד ציבור. אבל, אז יש לך פה גם כן עוד משטח, ופה עוד שתי בורות. שמה הם עושים שם? יש גם כן איפה שהעתיק הסגול, איפה שהכלב החמוד הזה, העתיק הסגול, הוא יושב בתוך אגן ניקוז. כזה סוג של אגן ניקוז. זה ככה כל, אנחנו מוצאים פה משהו כמו 12. מפעלים כאלו. זה אזור החקלאי? 12, סליחה, וואי, הסתבכתי, אה? האזור החקלאי? האזור החקלאי, כן, עכשיו אנחנו מדברים על זה שזה בית בד. יש פה, מצאו פה גם כן בתי בד, אנחנו גם נראה אותם. יש פה בתי בד ויש פה גם בתי גת. כן? בתי גת. יש פה בית גת גם כן. שזה גם כן משהו מאוד מעניין, כן? בית גת, כן. שזה יש פה גם כן, יש פה גם כן גתות. הגתות שאנחנו מדברים על זה סדר הגודל. פה אנחנו מדברים על סדר גודל של... המכלים פה למטה, בעצם הבורות ניקוז הזה, אנחנו מדברים על משהו פה 17, בסך הכל 17 אלף ליטר זה יכול להכיל. אוקיי? שמן. אבל יש פה בתי בד. בתי בד שאנחנו מדברים על זה שבסדר גודל של משהו כמו 30 אלף ליטר. אוקיי? 30 אלף ליטר. שזה פחות או יותר הממוצע של כמה שאנשים יכלו לקבל פה. כן, שכמה ממוצע לבן אדם בסומקה. כשאנחנו מדברים על סומקה, אנחנו מדברים על משהו כמו בין 600 ל-1,000 איש שגרים פה. כן, אנחנו מדברים גם כן על אוכלוסייה גם כן בהמשך. אז זה פחות או יותר ממוצע לשנה, זה מספיק לצורכת הפנימית. אבל אנחנו מדברים על יין. כן, כשאנחנו נגיע כבר לשם, גם כן תצרוכת שם, אנחנו נגיע בזה שם, אז הרבה יותר גדול. אז אם יש פה גם כן בתי בד, גם כן בתי גת, ויש לנו גם את הדברים האלו, אז... למה לעשות מפעלים אחרים? עכשיו... אחת תוצרת טובה. אחת תוצרת טובה, אחת... כנראה שזה עבד להם גם כן, כן? תגיד, אבל לא... יש ביקוש לדבר הזה. המקום פה? אנחנו מדברים על זה שזה מאה השנייה, השלישית, זה הסר גוש, מאה הרביעית, זה... זה השיא. לא, אני באמת, מה זה החריצים? זה הספירה. אה? מה זה החריצים? מה זה עמוד? מה זה החריצים? טוב, אז כאילו... אז זה לא מסתדר לנו, כי זה בית בד, זה גם כן לא מסתדר, כי יש פה כבר בתי בד, גם גתות, אוקיי? עכשיו, אולי קשור, עכשיו, בשביל מה העמודים הגדולים האלו? מה אפשר לעשות עם עמודים כאלו גדולים? לעמוד עליהם, להרצות לכולם. לעמוד עליהם, להרצות לכולם, כן. כל כך הרבה, היו פה כל כך הרבה. 100 מרצים היו באזור של הכרמל. רגע, הם היו עומדים או שוכבים? הם היו שוכבים, כולם מצאו שוכבים. רעידת אדמה. אנחנו מפעל חקלאי, חברים, אנחנו מפעל חקלאי, אין, זה לא מבנה ציבור. עמודים ששוכבים. יש בעלי חיים? מה זאת אומרת? לא יודעת, אולי... מה, לדוש את החיטיים כזה בלדה? נו, מה הזאת? גלגלו אותם. כנראה שגלגלו אותם על משהו, זה כנראה משהו כדי לקטוש, כדי לטחון, משהו. זה גדול, זה ענק, נכון? זה מוזר. אבל שוב, מה החריצים? מה החריצים? במכבש אין חריצים. אז אני אגיד לכם את האמת, ככה אני מראש, כן? מצטער שאני אומר את זה, אין תשובה ברורה.
אין תשובה ברורה, זה מסתורי כל הסיפור הזה, אבל כנראה שהדבר הזה עבד להם, שאנחנו נראה את האושר שיש להם בבית כנסת, ואנחנו נראה את האושר שיש להם פה בכל המערות קבורה, אנחנו נבין שהדבר הזה עבד להם, וזה עשה להם, והביא להם כסף לאתר פה, לסומקה. אבל מה זה? אולי אורות של בעלי חיים? אורות של בעלי חיים? סומקה, כן, אז יכול להיות שזה יש משהו קשור של... לברסיקאות, כן, אולי מתיחת אורות, כן, אני... התושבים שגרו פה, יהודים. יהודים גרו פה, כן, אנחנו נגע בזה שאנחנו נגע למערות, אנחנו... עכשיו, זוהר אמר, כן, הוא בא ובדק את הדברים האלו, הוא עשה, בחן, מסתכל על מה יכול להיות שאפשר למתוח את זה, שמעון דרו כל כך מקבל את זה, הוא אומר, כדי למתוח אורות אני יכול לצים פשוטים, זה בדרך כלל התסיעה המסורתית. האחרונה שדיברתי עם זוהר על הדבר הזה, אני תלמיד שלו בבר אילן, אז הוא אמר, אני עדיין אוחז בדעה הזאת, הוא אמר, נתתי את הכיוון, אבל עדיין זה לא מסתדר. קר לנו, אה? וואי וואי. לא, מאוד נעים לנו פה. אז אני אגיע לזוהר אמר שהוא עדיין חושב שיש איזה כיוון של מתיחת תורות, כן, האתר הזה, זה אתר מספר 3, כך הוא היה נראה. כנראה שכדי להזיז את העמודים היה צריך 5 אנשים לפחות כדי להזיז אותם. איך הביאו את זה לפה? חפרו את זה פה, זה פה מתוצרת מקומית, כן? חצבו את זה פה, גם מחצבים, זה גם כן, היה פה כנראה, זה גם כן אחד הדברים שהתפרנסו מהם, יש חשיבה כזאת, זה עכשיו, מה זה הדבר הזה? חשבו אולי זה תעשיית צבע, הבעיה שתעשיית צבע, אם אנחנו מדברים על לצבוע הבגדים, זה צריך המון המון מים, ומה אמרנו שאין לנו פה? מים. אין מים זורמים, אין לנו יותר מדי מים, אז זה לא, אז כנראה שזה לא, זה לא מסתדר. אז חשבו אולי הפתרון כרגע יותר חם, נקרא לזה ככה, שיכול להיות שכנראה זה יצירת חומרי גלם לצביעה. יכול להיות אולי זה הכיוון, שוב, זה עדיין לא מניח את הדעת, חפרו פה כמה וכמה אתרים. ומחבשים גדולים, יש פה כל האזור של הכרמל, אנחנו מדברים על המון המון צמחים שהם צמחים שאפשר להפיק מהם צבע. וכל עד שפה למעלה מה שקרה זה ששמו את כל המשטחים של הצמחים, נתנו להם מהשמש, כן, בזווית הזאת שהשמש באה וחזקה, יושבת עליהם, מציסה אותם, מפרקים אותם, אולי מפרידים אותם, מפרקים אותם, וזה עובר לכאן וכאן, זה עובר עוד איזה כבישה. מחבש במשקל כזה, קשים. נכון. קשים. זהו, לכן אני אומר שזה באמת אין תשובה מספיק טובה, אבל הכיוון הוא שיכול להיות שבאמת תספו מפה, מכל הצמחים שיש פה באזור, בעצם הוציאו שם את הצמחים, הופיעו כמו שם את הצמח, את הצבע, וזה כנראה שפה במקומות האלו זה... זה עבורות, אבל בשביל מה העמודים? כדי לקחת עץ, לוקחת עץ, צריכה לרסק אותו, צריכה... נכון, אבל זה נראה פרודוקטיבי כל הגומחות האלה. החריצים, אני יכול להיות... תראי, שאת הולכת... כשאת הולכת למתחנה, כן, תחנת קמח עתיקה, את מסתכלת בפנים, יכולה להגיע גם בזרות שאין שם, אין שם בזלת, המתחנה עצמה תהיה מבזלת. למה? גם זה גם כן מצאו פה, גם כן מתחנות מבזלת, מתחנות של חמור, מה שנקרא. למה בזלת? כי ככל לא משנה כמה שזה נשחק, עדיין אין לך כל מיני בועות אוויר, שזה עדיין יישאר שם המקום כדי לטחון, שזה יתכן יותר טוב, כן? כשיש לך חלק, אז זה לא טוחן כמו שצריך, אבל כשיש לך כל מיני חריצים וזה, אבל לא כאלה. מסכים איתך, השאלה הרבה יותר חזקה מהתשובה שיש לנו. ועוד שאלה, זה המון זמן לעשות אותם, כך שיש להם מטרה ברורה. הרבה יותר חזקה, נכון? זה נשאר במסתורין, אנחנו לא יודעים על הדבר הזה. כרגע זה ככה, זה נשאר. זה השאלה, וזה עבד להם, וזה עבד להם. הם עשו מזה המון המון כסף, וזה עשרים כמה מאות שנים הדבר הזה. אולי זה כדי לגלגל את זה לפה. מה כתוב? מה זאת אומרת לגלגל את זה לפה? זה להביא את זה כדי להזיז את הדבר הזה, זה צריך שיהיה לך שקעים, כדי לגלגל את זה. לגלגל את זה לכאן? זה כבד. אולי כדי לגלגל את זה ביחד עם הידיים, יכול להיות. טוב, קר לנו, בואו נמשיך. בעולם מצאו כאלה? לא, זהו, זה מה שאני אומר, היה מקום אולי אחד... רגע, נצלם את זה. סוריה.
מנורות. מה? ככה קוראים לזה, מה אתה אומר? לא ראיתי שם, אבל יש פה שתי מנורות. כדאי לרדת למטה, להסתכל עליהם, ואחד מהדברים היפים פה. הבתים שם, שאנחנו רואים, זה דלית, דלית אל קרמל, שבמקום מגוריו של סר אוליפן, כן, מי שלא מכיר סר אוליפן, הוא היה נוצרי, בחור בהחלט צבעוני ומרתק, כריזמטי, שחיפש את עצמו לפני 200 שנה. הוא האמין שיש לו מה לתת לעולם, הוא התגלגל לכל מיני כתות וכל מיני דברים מעניינים, ואחד מהתפיסת עולם שלו, זה שהמשיח יגיע בשנות ה-2000, זאת הייתה החשיבה שלו, ואיך המשיח יגיע, הנוצרי, כן? זה שכל עם ישראל יגיע לארצו, הוא קשור לזה, לעלייה של הרומנים, של זיכרון. טיפוס בהחלט מעניין, ואחד מהדברים שהוא עשה, הוא גם הגיע לגור פה וחקר פה את האזור. אז כשהוא מסתובב פה, היה פה, זה, בוא נקרא, זה החצר האחורית של הבית שלו. הוא מגיע פה למערות, אחת המערות, מערת, כאן זה ככה, מערת החצר, שבעצם זה היה מערה מאוד גדולה, היא נמצאת פה, סליחה? היא נמצאת פה למטה, באחד הסבך איפשהו. והדלת שם, מה שמעניין בדלת, שהוא מוצא את הדלת, דלת סגורה, שאתם רואים את הדבר הזה פה? אתם מצליחים לראות מה מצויר פה על הדלת? בן אדם. אוקיי? על הדלת יש לנו בן אדם. איפה זה היה, אתה אומר? במערת קבורה שהוא פרץ פה. פה אנחנו נחל חרובים פה מתחתנו, הוא רץ פה. ופה יש פה מערות קבורה. הוא מצא אותה סגורה עם אבן הגולל, והוא פרץ אותה עם האנשים שלו. הוא פרץ אותה פנימה. מה שהוא מוצא בפנים, כמובן, את העצמות, מוצא יש בפנים כל מיני כלים. מוצא בפנים גם כן מנורה עם 7 קנים. לא את המערה הזאת. לא המערה הזאת. מערה אחרת, מתחתן. הוא מוצא ציור, הוא לא מוצא מנורה. הוא מוצא נר. נר עם מנורה, 7 קנים. אוקיי? זה מה שהוא מוצא. והוא לוקח את זה כמובן אליו, יש לו שם מוזיאון, ובבית שלו הדבר הזה מתגלגל ונעלם. אבל הדלת הזאת, אוקיי? דלת שאנחנו פחות, אולי מזכירה לכם משהו, זה פחות דומה, אבל זה מזכיר לכם משהו אולי? מי אמר? המקדש. בית שערים. אז בית שערים, יש לנו עוד באמת דלתות, יכול להיות שגם אנחנו נראה שברים של הדלתות האלו במערה האחרונה שאנחנו נגיע אליה, שבאמת היה פה, המערות קבורה פה מאוד מזכירות את מערות הקבורה של בית שערים. עכשיו בית שערים, כמה זה רחוק מפה? כלום, ממש לא רחוק מפה. וככל הנראה, כן, בית שערים, אנחנו חושבים בעצם על הרים שעשויים מקרטון רך, אין שם גיר, קשה מאוד לעשות מהדברים שם, מהחומרים שם, איזה סרקופגים, או לעשות משם ככה משהו יפה ומכובד, אז מאיפה הביאו שם את כל הסרקופגים? כנראה מהאזורים כאן, יכול להיות שהיא גם מסומקה, פחות סביר להניח, יש עוד כל מיני כפרים והעיירות שנמצאים יותר קרוב אליהם, אבל אין ספק שיש פה קשר מאוד מאוד הדוק. מצאו פה גם כנירות של מה שנקרא בטיפוס בית שערים, שמצביעים על זה, גם כן, בוא נקרא תקופת השיא, המאה הרביעית לספירה, המקום פה פרח וגם בית שערים פרח, אז די ברור לנו שיש פה קשר מאוד מאוד הדוק בין שני המקומות. במערות מה מצאו חוץ מנירות? רק נירות? נרות, פחים, בדרך כלל מה שהם מוצאים, לא מצאו משהו ממצא שאתה אומר, הופך פה את הקרח. מה אתה חושב? הייתי השבוע במודיעין, שם מוצאו גם סירי בישול במערות. זה דברים שמוצאים, זה דברים שמוצאים. קטנים, ולא צריכתי להבין למה מבשלים בתוך המערה. תשמע. תראה, מניחים שם בדרך כלל, זה נהוג בעולם הקדום לשים בתוך המערות כל מיני כלים. מה זה דמות אדם? שאלה טובה, אולי אנחנו ניגע בזה, בסוף ניתן לו איזה השערה. נכון, לא בכל תקופה שמים שם את הדברים. עכשיו מצאו בסך הכל, שוב פעם, אנחנו נגיע לעוד מערה בסוף שלנו, מצאו סך הכל משהו כמו 19 מכלולי מערות בסומקה, כן?
שאנחנו מדברים על זה גם כן המפעלים, אנחנו נגע בזה גם כן עוד שנייה, אנחנו נגיע לעוד איזה מפעל אנחנו נדבר עליו, מצאו גם כן בסיבות המדברים על 19-20, ושאולי הם אומרים שיש שיריות, אולי לא מצאו את הכל, כן, לא כל המקום נחפר, נחפר בצורה מאוד מאוד רצינית, אבל לא בצורה כל כך, לא הפכו פה כל אבן, כן? אז מדברים משהו כמו 19-20 בתים, 20 מפעלי תעשייה, כן? יש ריכוז רווה וריכוז רווה, או אתה מוצא אותם מורבבים? מה זאת אומרת? ריכוז שזה אזור התעשייה וריכוז. אז אפשר לראות יותר מיקוד, כן, קודם מי שדיבר איתי שאל אותי, אמרתי, הוא פה פה מפוזר, אז אמרתי לו, אני פשוט לקחתי אתכם בצורה מפוזרת, אני מתנצל, כן, אבל ככה לפי הסיבוב. המרכז אנחנו עוד כמה דקות נגיע אליו, שאנחנו נגיע לבית כנסת, זה אזור המגורים, כן, ה-30 דונם הקרובים, ושם יש עוד טבעת, נקרא לקחת טבעת של יותר אזורי התעשייה, שגם כן, איפה שאנחנו עכשיו היינו, בעצם מפעל התעשייה, מספר 3 קוראים לו, גם כן נמצא במרחב הזה, ומרחב טבעת יותר גדולה זה בתי הקברות. אוקיי? יש גם כמובן עוד כל מיני טבעות, שזה יותר, יותר חקלאות, יותר רחוק, אבל זה פחות או יותר סדר גודל המבנה של היישובי שאנחנו נגיע אליו, שאנחנו נגיע לבית הכנסת. עוד שאלות משהו, מישהו? יופי, זהו, אנחנו נמשיך. מה זה היה פה, רגע? מה זה הבריכה הזאת? לא יודע להגיד לך ספציפית מה זה פה. יכול להיות שיש פה גם כן תחילה של בנייה של עוד מערות, יש פה גם נראה גם כן איזה מערה שתחילו לחפור אותה ולא סיימו. אבן גולל הייתה פה? אבן גולל זה. מה שיושבת עליו, איך השם שלך? ליאורה. ליאורה יושבת על אבן הגולל. זה לא, כן, אנחנו רגילים, יש כל מיני סוגי טיפוסים של אבני גולל. יש אבן גולל עגולה ענקית, נכון? אנחנו קוראים את זה מ... אנחנו קוראים לתל הזה שנמצא מתחת להר גבעת המורה. שם ממש רואים אבנים ענקיות מגולגלות. אז זה אבן הגולל. עכשיו, גם פה מצאו דלת, אוקיי? פתחו את המשלחת של סומקה, מצא אותך, פתחה פה את הדלת, הוציאו פה את הדברים. אותו משקל של כל מה שמצאו, מה שמצא סרוליפנט. יופי. האזור שאני בכלל לא מגיעה אליו. זה לא רחוק מהבית שלי, אז אם אני שומעת ש... עוד לא עשו פה מנורות כי לא היה למה. שנייה רגע. לקחו את הבן אדם למקום אחר, זה לא הספיק לחפור. הייתה תקופה מאוד ארוכה שאני רק אלו שהאוכלוסייה קורסת, אבל ברוך השם חזרו לעניינים, אני ראיתי כבר רואה אותם, מבחינתי זה כבר, זה שאני אומר, זה כבר זה פושט, אני באמת לראות... באמת לראות טריטונים. עכשיו הם פה למטה, כן? זה סלמנדות? הם יוצאים בדרך כלל, סלמנדות יוצאות, זאת העונה שהם יוצאים, והם מסתובבות גם כאן ביום סגרי כזה, הם יוצאות החוצה, הם מסתובבות להן. גם הגדולות? הגדולות יוצאות מסתובבות. עכשיו הרבה שנות הראשיים שהם יוצאים פה בתוך הבריכה. סלמנדות עובדת בשקה. עכשיו הסיפור, כן? באגדות שלנו, רגע, שנייה, רק אני אסיפור את זה, אמרה ככה כללית, הסלמנדות זה גבול תפוצה דרומי עולמי. דרומי, כן? כרמל, גבול תפוצה דרומי עולמי. אין בעוד מקומות. וסלמנדרות, כן? באגדות שלנו אנחנו מדברים על הסלמנדרה. סלמנדרה זה ייצור שקשור לאש. גמרא אומרת. קשור לאש. עכשיו, זה דו חי. מה הקשר לו לאש? היא כבר למים. אז אולי הם אומרים בגלל שזה בעצם הסלמנדרה הכתומה, יכול להיות בגלל הצבע שלה ככה. אז יש ספר נפלא שקוראים לו... חיות הפלא באגדות חז"ל, כן, בן אדם, אפשר לקרוא לזה, ירא שמיים שכתב אותו, הוא אמר, אני חוקר עכשיו את הדברים, אני אומר, אני בן אדם מאמין, ואני לא מצליח להבין כל מיני דברים שכותבים שם החז"ל, כאילו, כל מיני אגדות וכל מיני סיפורים, שוואלה, השאלה אם זה סיפור אמיתי, זה סיפור שרוצים, אגדה שרוצים לספר לנו בכוונה, ומה קורה פה עם הסלמנדרות? סלמנדרות, אנחנו יודעים שהן, הם עצמים ממים, כאילו הם קשורים יותר למים, אם עכשיו תשים אותם בתוך אש, ככל הנראה... שרדו. שרפו, כן? אז המחקר הזה לא נעשה, כן? כי זה לא אתי.
עכשיו חושבים אולי יכול להיות מאיפה נולדה האגדה הזאת, יכול להיות אולי מתוך באמת מה אומרת האגדה? האגדה אומרת שאתה תיקח סלמנדרה ותכנס לתוך האש שתשרוד, אוקיי? או שתיקח לה את הדם ותשים את זה עליך, אתה תשרוד, כאילו זה לא ישרוף אותך, זה נגד נוגד אש. זה בדיוק הסיפור של הסלמנדרות. עכשיו, מאיפה נולד כל הרעיון הזה? אז אומרים אולי בגלל שהסלמנדרות איפה מסתתרות במהלך השנה, הן מכנסות לתוך בולי עץ, עצים, סתם מסתתרות, ואז ברגע שהבן אדם רוצה להדליק את האח שלו ולהתחמם, מה קורה לסלמנדרות? מה עושות? קופצות, ואז נולד מתוך האש סלמנדרה. אופציה אחת. אופציה נוספת אולי מתוך הצבעים שלה, זה יתגדגל שם משהו. אבל סיפור מעניין, סיפור מעניין, זה חוקר שגם כן חקר את התחום הזה, והוא ראה שדה בוער, והוא מסתכל וראה שם שני טריטונים, שהטריטונים והסלמנדרות לא רחוקות, הם קרובות משפחה, בני דודים, והוא רואה שני טריטונים רצים, חוצים את השדה הבוער ושורדים. הוא תפס אותם והוא ראה שיש להם איזה מעטפת עירית לבנה כזאת שעטפה אותם. אז הוא אומר שיכול להיות שזה משם זה נולד, שבאמת אנשים, עוד אנשים ראו את הסלמנדרות רצות וראו שהן שורדות. יש להם כנראה איזה מעטפת כזה, מה שנקרא עוד כמה שלבים של שלבי הגנה מפני השריפה, מפני מצבים כאלו, שזה בעצם שלבי האבולוציה שעזרו להם לנצל משריפות ענק, ככה לברוח למקום מפלט מפני השריפות. אלה ייצוג כאלו, כן. זה הגודל, זה סלמנדרה שאני ראיתי, הסכימה לעמוד שם בצורה יפה יפה ככה לדגמן לי. הן לא בורחות, כמו שמפתיע. אולי אני יכול להגיד שסלמנדרה בגורה הייתה ככה. זה גם כתשובה שהוא נותן שם. לא, לא, לא. בכללי, כל הדברים שם. נחזור. רגע, עם רעילות? זה צבעי סלמה. כיכרון לבעל חיים שאוכל אותו, כן. לכן הם לא ברוכות. מה זה הבריכה הזאת? כן, יש לנו פה עוד משטח יפה, ויש לנו פה עוד איזה בור ככה איגום. יש שם עוד איזה בור ועוד שם בור. אנחנו נמצאים בגת. גת, כן, שם אמרנו גת, יכול להיות. אבל יש לנו פה גת, תראו איזה גודל של גת גם, כי זה גת יחסית ענקית. גת ענבים או שמנים? גת ענבים, בת זה זיתים. איפה דרכו? פה דרכו, פה שמו. כן, יש חוקרים שכבר היום אומרים שזה קצת היה שונה, שפשוט הניחו את זה פה, נתנו לזה לצוס, ואז יצא. יש כל מיני מחקרים חדשים שהם מדברים על זה, אה? בור נוסף שלה, זה גולש. אז בור פה, כנראה שפה זה הבור שפה זה... יש פה שלושה בורות. נכון, נכון. בעצם שם דרכו, לפי השיטה המקובלת, שם דרכו, המים זרמו לכאן. לנקודות האלו, ככה דרך ה... זה לשיקור, זה את הפסולת. ושמו פה כל מיני צמחים קוצניים, כן? סירה קוצנית. הייתה בשימוש מאוד רציני פה, שמו אותה פה כדי שתתפוס את כל הלכלוך, תסנן, בעצם תהיה כלי מסנן. ואז הגיע לכאן, ופה זה שקע, ואז שהעבירו את החלק העליון, כל הלכלוך, כל הג'יפה ירדה למטה, והעבירו את זה לכאן, לבור הזה, שיזהר לו ליפול לתוכו, מאוד מאוד עמוק, ומנציץ אליו, שם בעצם כל היין ישב ותסס, ויכול להיות שמפה זה כבר התגלגל. מצאו בסומקה המון המון מערות ששם בעצם כנראה משערים שהחסינו את היין שלהם. אם אנחנו מדברים על שמש, אמרנו מקודם, כן, הבתי הבת שהיה משהו כמו 30 אלף ליטר לשנה, שזה פחות או יותר מתאים לצריכה מקומית. פה אנחנו מדברים על זה שיש לנו פה בתי בד, סליחה, יש לנו גתות, חמש גתות, אוקיי? שכל אחת, פחות בגדול, ככה אני לא אגיד כל הזה, אבל בגדול מביאים בתפוקה של 30 אלף ליטר. עכשיו תגיד לי זה אותו דבר, מה אתה מתחיל מחדש לי פה? 30 אלף ליטר, כשאתה מדבר על זה, עונת הבציר, עונות הבציר זה שבעה, בעונה אחת יש לך שבעה שבועות, פחות או שש, שבע שבועות. כל שבוע זה עובר, אותו תהליך עובר. מגיעים, מקסימים פה את הענבים, זה נשפך למטה, המים מגיעים לפה, זאת אומרת שיש לך שבע כפול... אמיץ, לא היה, מה? 30. שבע כפול 30 אלף. אנחנו מגיעים לאיך שסביעות בין 150 אלף ל-200 אלף. כל שבוע 30 אלף ליטר? כל שבוע 30 אלף ליטר, שבע שבועות,
אוקיי? אנחנו מגיעים פחות. אז מה זה 17 שדיברת? שם דיברת 17. 17, שם זה במפעלים המפעלים המוחדים. המפעל שם זה 17. שם זה הספציפיות הנקודתי שם. זה 17, ששוב, זה שם כדי להמחיש כמה זה הגדול וכמה זה כנראה המצליח. לא יודעים מה הופך שם בצורה חד משמעית, כן? אבל פה, בבתי דת שאנחנו מכירים, זה משהו טיפוסי, זה משהו מסורתי, הנקודה הזאת, אנחנו מגיעים למספרים אסטרונומיים של 200 אלף ליטר, שאנחנו עשיתי אתמול סתם בשביל הספורט, בדקתי כמה הצריכה הממוצעת היום של בן אדם לשנה. אתה מדבר על שמן או? אני מדבר על יין. אנחנו עכשיו יין, אנחנו עוברים על יין. זה יקר בינוני לגמרי בעל. אה? אנחנו יודעים שזה... רגע, נשמע את התשובה, כמה? אז אנחנו מדברים על זה שצורכת פרטית של בן אדם, ישראל מצאת במקום של 10 ליטר בשנה, כן, פחות אנחנו 10 ליטרים בשנה. אין, אין מצב. מה אין מצב? בחודש אנחנו גורים, זה הממוצע שהרשום שם. מדברים על בן אדם. לבן אדם, לא למשפחה. בקבוק, לא לכל המשפחה. לשבת אתה אומר בקבוק, אז אתה חצי ליטר לחודש, זאת אומרת 6 ליטר. אבל ישראל, ידוע שבא. אתה ואשתך בקבוק לחודש. רגע, אני רק אסיים את המהלך, אחרי זה נשאל את השאלות. אנחנו מדברים על זה שבמקומות, במדינות... שנייה, רק אסיים את המהלך. במדינות אחרות, אנחנו מדברים על 50 ליטר לבן אדם. אנחנו מדברים על זה שבעבר, כן, אני עושה חישוב שבעבר זה היה בעצם המיץ העיקרי, זה מה ששתו, כן? אז יכול להיות שבאמת, אגיד ככה, התצרוכת הממוצעת לבן אדם היה 30, 40, זה עדיין, אם תחשב על זה, זה עדיין, אפילו נגיד 50, זה עדיין פי, אנחנו מדברים על 1,000 איש, עדיין פי 4 כמות של תצרוכת המקומית. זאת אומרת, שהמקום, שברור לנו שהתצרוכת... שומעים אותי? כן. התצרוכת המקומית, זה לא, זה היה יותר מדי בשבילה. כמובן שיצאו את זה. לאיפה יצאו? פה יש לנו דרכים עתיקות, אנחנו עכשיו הלכנו בדרך עתיקה דרך אגב. יכול להיות שהדרך העתיקה עברה מהשלוחה הזאת או מהצד השני, סביר להניח יותר, כי פה זה נחל חרובים, נחל מאוד, כמו שאתם רואים, מאוד מצוקי, וירדו שם מיד לבקעת מערל, כן, עמק מערל, עמק טוף, שכבר סיפור אחר איך הוא נוצר, אבל זה משם נכנסו, ומשם מיד הגיעו לחוף, הגיעו שם על הדרכים של החוף, ומיד דור, יצאו, שלוח את זה אולי לקיסריה, כל הערים הרומאים... לאן יצאו? באירופה יש יותר יין מפה. אולי פה ברק באזור. כמו שלנו. אולי זה הפריפריה פה של סומקה. מצרים. הייתה פריפריה פה של כל מיני מקומות של ערים גדולות, אולי קיסריה, אולי כל מיני מקומות כאלו. כן? זה ככל הנראה מה שהסיפור פה, אנחנו מדברים פה שוב. חמישה בתי בד. סליחה, בתי בד, שתי בתי בד. סיפחתם אותי לגמרי. שנייה, לאט, אני זה, יש לי הקלות. שני בתי בד, חמישה גתות, ויש לנו עוד בית בד אחד, ויש לנו עוד 12 מפעלי תעשייה מוזרים האלו. כמה הגענו? זה מישהו ספר? 20 באמת. פחות או יותר 20. כמה אמרנו? אמרנו בקברים 20, פה 20 גם כן. אנחנו מגיעים פה לאיזו נקודה מסוימת מעניינת, אולי נדבר עליה בסוף. מה כבר? 20 מערות קבורה? 20 מערות קבורה, 19. אוי, לא פה במספר 20 מערות קבורה? 20 מערות קבורה, ויש לנו כאן 20 מפעלים. מפעלי תעשייה. שאלה טובה שהוא שואל, מאיפה הכרמים? איפה הכרמים? אז עשו בדיקת בוטנית. עשו בדיקה בוטנית פה למקומות פה באזור, אוקיי, יש פה גם בסקר שהם עשו, גם עשו סקרי מרחב לראות את מה שנקרא, את המשבצת החקלאית, את המשבצת הקרקע שלהם, ובאמת רואים שהמקום פה גם מתאים לגפנים, אוקיי, וגם לזיתים, כן, וגם עשו פה כל מיני ממצאים שמתאימים לזה, עשו כל מיני כלים שמתאימים לבצירה ולעבודה בתוך כרם זיתים, כרם ענבים. וכנראה שזה היה פה מסביב, שוב, אתה מסתכל פה על כל האזור, תחשוב על זה שלפני 20, 30 שנה, 40 שנה, הורידו פה את העצים כדי לחפור פה. תחשוב מה קורה פה עכשיו, אנחנו ראית את המפעל שהיינו בו עכשיו, כמה הוא מלא בצמחייה. המקום פה מיד צומח. המילה כרמל באה מכרם. נכון. כשאנחנו מדברים על הכרמל, אז מדברים על זה כרם,
פלוס מל, כן, שזה ככה איזה חיבור, שזה קצת, אני לא הכי מקבל את זה, כי יכול להיות שיש פה, אתם מדברים על זה שזה הרבה יותר מוקדם. למה? זה יופי של פירוש גם במקום. זה פירוש, לגמרי, הפירוש הזה מקובל, אני פשוט, כנראה שהמקום פה היה פחות מיושב באותה תקופה שהשם הזה כבר היה קיים, יכול להיות שזה הצטרף למשהו שזה בשלב יותר מאוחר. אני ספק שהיו פה שטח מאוד מאוד גדול. יש גרטות יותר גדולות בארץ? אם יש גרטות יותר גדולות מזה בארץ, כן. יש באוגדת. זה מה שרציתי להגיד, שהייתי באוגדת, אני מסביר, שלא שותים את זה כמיץ, אלא שהמים בבורות, מי שתורי בבורות, המים מתאפשים, וכדי להפוך אותם למים, עבור לשתיע, משתמשים בחומץ של היין. ולכן הם עבדו בגתות באובדן עם מכבשי אבן, כמו בבתי בד. מפני שלא אכפת להם לכבוש את החרצנים ושתצא המרירות. הרעיון היה בעצם לנטרל את הרעילות של המים, את האיפוש. וככה שעשו שני סוגי יין. היין האיכותי היה ראשון שעובדים ברגליים יחפות כדי להימנע מכבישת החרצנים. ואחר כך היו מוחצים את זה באבן כדי לקבל את החומץ ששימש בעצם לשיפור איכות המים. אז זאת אומרת, זה עושה חיבור בין מה שקורה שם? אותו רעיון של ניקוי המים. חומץ בין יין בעצם נעושה סוג של... אבל פה יש מים, עוד שאנחנו נדגע בזה. כאן יש לנו בורות גם, אתה אמרת שאין מים. שנייה, עכשיו אין מים זורמים. אין מים זורמים, אבל כמים בבורות, אתה עדיין נמצא במקום שצריך... לטפל, עד שהם מגיעים, אם אין שנת בצורת, או מה, לטפל במים מאופשים, וכך. שם הבעיה היא הרבה יותר קשה. חד משמעי, במדבר את הדיון, את הדיון הזה, ככה מבין אותנו. לכולם, אבל אני מבין את הכיוון, זה מעניין, אני לא יודע. מה שהבאתי משם. אני לא יודע, אבל פה הסיפור הוא טיפה שונה מבחינת המים. שעכשיו אנחנו מדברים על זה. לא רק זה. שתית? תשתה. זה הבור הגדול. טוב. שהוא מאפיין איזה מספר נבוא מלא למחורתו אמרו שזה בני הזה מוכר אבל כאן בגלל שהם בחרו בפריפריה אז הם כנראה שהוא מקורי, יש פה עוד כל מיני חלקים של עמודים גם כן שם, בקצה שם, איפה שאתם יושבים, חומה אחת מאחוריכם, יש שם גם כן עוד עמוד, כן? שככל הנראה הם מפוזרים פה, הנה גם פה יש חלקים של עמוד. רואים פה זה מפוזר, רואים שבעצם היה פה עמודים שהחזיקו פה את המבנה. שוב, המבנה עבר כמה שילובים, כמה קלבולים, יכול להיות שגם זה בעצם קטין אותו גם כן במה שאתה אומר. שלקחו אמצעי ייצור שהיה להם, הוא לא פשוט לייצר אותו, את אמצעי ייצור הזה, לקחו את אמצעי ייצור הזה, הפסיקו להשתמש בו, והעבירו אותו לכאן. כלומר, במאה ה-50, אם אתה טוען, שאמצעי ייצור שהיו נכונים עד אותו רגע, הפסיקו לשמש. מקסים, מקסים מה שאתה אומר. כנראה באמת שהמקום ירד. השימוש בזה באמת כנראה ירד, או שבאמת אוכלוסייה תצמצמה. אתה צריך, כמו שאמרנו, בשביל חמישה, אתה צריך חמישה אנשים כדי להזיז את הדבר הזה, כן? אז עכשיו אתה לא תעשה פה מפוזר, סתם עמודים שיעמדו פה בלי שימוש. אתה תיקח אותם לפה, כי פחות צריך אותם. אתה צודק לגמרי, לגמרי, כן, באמת רואים שהעסק הזה התחיל לרדת לאט לאט, השימוש במפעלים. או שאנחנו לא יודעים מה היו העמודים האלה, הם שימשו לדבר. תראה, כשאנחנו מסתכלים על המחקר ועושים על מכלול, יכול להיות שאם יש לך פה איזה מחקר פורץ דרך, אבל הדעה המקובלת שזה מפעל ייצור. זה קשור למפעל ייצור של תעשייה כלשהי. שכמת חורבן מאיזה מאה אמרת? סוף המאה הרביעית. למה היה חורבן בכלל? למה היה חורבן? שאלה קשה. כן, שנייה נענה לזה. בזמנו כשחפרנו דרכית, יש שם גם שרדים של בית כנסת, ניסו לשייך את זה לשומרונים. ניסו? כך טענו אז.
אם זה קשור אחד לשני, אז בהחלט יש כאלו שרואים את זה, אין תשובה חד משמעית, אנחנו פונים להיסטוריה כדי באמת אולי לקבל תשובה על הנקודה הזאת. באותה תקופה היה מרד השומרונים, השומרונים יוצאים ממרד נגד האימפריה הרומית, הרומים נכנסים לפה, אפשר לקרוא את זה כבר הביזנטים, נכנסים לפה וחזק ובעצם עושים שכבת הרס רצינית בכל האימפריה השומרונית, הממלכה השומרונית ליתר דיוק, ויכול להיות שזה שאיזה כל מיני מה שקרה קושטים הגיעו לפה להרסו את זה. ההרס הזה הוא מאותה תקופה. וההרס הזה הוא מאותה תקופה. והשאלה אם זה שומרון... הם לא פגעו בבתי כנסת יהודים. לא הבנתי. הם לא פגעו בבתי כנסת יהודים. המקום פה היה לי שלשום ואתמול דיון הזה מאוד ארוך, להבין גם כן עם החופרים, להבין באמת עם, מה בעצם התשובה, באמת אם המקום הזה שומרוני, למה באמת לשאול את זה אם זה שומרוני או לא. והם אמרו חד משמעית, גם שימון כתב לי זה יהודאי, וגם כל מיני אנשים שחפרו פה אמרו בסופו של דבר, מצאו פה, כמות המנורות שהיו פה, והכתובות, כן, כמו שאמרתי, שם הכתובת, כתובת שבעברית, וגם המכלול של האזור, שאתה מדבר גם כן על שומרון, אתה שואל איפה הם היו. הסיפור של רקית, כן, זה אירוע חריג, כן? אז יכול להיות בעצם שזה בעצם, שזה מקום, שוב, זה מקום יהודאי, מצאו פה גם כן, מצאו פה גם במקווה, זה לא, גם לשומרונים היו מקוואות, כן? אבל אני פשוט ממשיך את ה... הם בעצם גם מנורות, לא? מנורות? לא, היה להם... היה להם גם מנורות, היה להם גם... היה להם מנורות, היה להם מקוואות, והיה להם עברית, אז איך... הכמות המנורות, להם היה פחות, הם היו מופנים גם להר גריזים. גם בתקופה הזאת כל הבתי כנסת היו מופנים להר גריזים. אוקיי? זה דרום. במה? זה דרום דרום. גם ירושלים, גם הר גריזים. נכון, נכון, אבל... קשה להבחין, אבל שוב, אומרים חד משמעית שזה עם כמות המנורות, זה אז להם, לשומרונים היה פחות מנורות. שאם אנחנו מדברים על מנורות, אני עובר לדבר הבא, שחפרו פה, כן, עשינו כנס, כנס קרמל, שנה שעברה, ובאנו את אחד החופרים, יגאל בן אפרים, שהוא חפר בעצם את מכלול 6, את המכלול הזה, ואחד הדברים שהוא מצא זה את הדבר הזה. כן, כולם רואים פה את זה? זה נר תמים שהוא מצא פה, מצאו פה עוד כמה נרות מהטיפוס הזה, כמה שברים, מצאו גם במכלול 2, במקווה שהיה שם שכנראה הפך עם הזמן להיות גם כן איזה בור זבל, וגם אפון וגם אוליפנט מצא גם כן נר בסגנון הזה. הנר הזה זה אין ספק, עם כמות, כמו שאמרתי מקודם, כמות המנורות שיש פה, אני אעשה את זה ככה, זה יותר ככה שיותר נוח, אין ספק שזה עם כמות המנורות שיש כאן, זה אומר שזה יהודאי ולא שומרוני. סתם שאלה, אתם מזהים את הסמל הזה? לא המחקרים, אני מדבר על מחקר, כן? אני אסתר על השאלה ש... באו אליו אחרי זה ליגאל וביקשו ממנו, איפה שמתי את זה? הנה, סתם אמר שזה, שעכשיו הכנסתי, רואים את הסמל פה למעלה? זה הפך להיות הסמל של רשות העתיקות, רשות העתיקות של העתיקות, איך אתם קוראים לזה? מחקרים בידיעת הארץ ועתיקותיה. טוב, ברח לי השם שלהם. אבל כעיקרון זה הפך להיות הסמל של עתיקות הארץ. מה עוד אפשר להגיד פה על המקום? אני חושב שנגענו בהכל, נכון? רגע, אתה יכול לחזור רגע לגבי הכיוון. אנחנו בפתח לכיוון מזרח, אוקיי? המבנה הוא בכיוון ציר מזרח מולבנים, כיוון מזרח מערב. לאיזה כיוון מתפללים? שאלה טובה, כאילו אתה בבית כנסת של סוסיה, הכניסה היא מזרח, אתה פונה לכיוון צפון. פה אתה אין לך באמת איזה משהו שאומר לך מה, לאיזה כיוון אתה, זה לא מצאו פה ארון קודש, אוקיי? כנראה שהתפללו כנראה דרומה, לכיוון ירושלים. אין תשובה אחת משמעית. שפה היה אחרי הכיבוש איזשהו מבנה ביזנטים, ביזנטים. לא הבנתי את השאלה. כיוון מזרח מערב יותר מתאים לכנסיות ביזנטיות. כמו הטבלת אוזניים, גם היהודים, כן, זה גם כן...
סיטרואות, כן, שעושים שלושה מכלול, שלושה מחלקים את המבנה לשלושה חלקים, הוא גם כן מתאים גם כן לכנסיות, אבל זה כאילו, זה היה צורת אדריכלית באותה תקופה. כן. בדורה זה יהודית. דרך אגב, זה עוד משהו שלא נגעתי בו, מצאו גם חריטה, עוד מנורה פה חריטה. איפה את הנקודה? זה עבודה עצמית. אז זה עבודה עצמית, זה מה שנקרא... ברוך ג'מילי היה כאן. ברוך ג'מילי היה פה. זה לא חדש, זה גם כן, חצו פה חריטה. מי עשה את זה? למה עשה את זה? כנראה שזה כמובן תקופה הרבה יותר מאוחרת. אבל זה גם מנורה, אולי זה מישהו ששם ואמר, אני יהודי, אני הייתי פה. וילד עשה את זה לפי הגובה. כן, 150 לספירה, סתם אני זורק, לא יודעים, לא יודעים מה זה בעצם, מאיפה זה הגיע, יכול להיות שבאמת שזה מישהו שבא לסמן. אתה רואה, ילד, זה שיבלו לו עובד כסף. זה כדור, זה מה שאנחנו יודעים, אז תראו את זה, תסתכלו על הדברים, אבל שזה כדור. מה זה? מה זה מה? לא, אנחנו ישר משנה. זה חלק מהמפעלי, זה חלק שאני ככה שבעצם כל הבתים פה אספו את המים שלהם מלמעלה, מרזבים נכנסו ישר לתוך הבור מים שלהם. נתחיל כזה לצל אלינו, אבל לכל מיני. וזה, זה הריש? זה הריש? זה הריש? מלא קוחים כדאי להיכנס אם אתה כבר מצלם כנס מה? שור? לא זה שור אבל גם זה שור אז זה אריה וואו זה באמת שור ואריה אבל תוציא פנימה שור ואריה מה רואים בטבולה? מה רואים בציור? זה שור ואריה מה רואים? שור ואריה כולם ראו את המערה שור ואריה? כולם נכנסו? שנייה, לא סיימנו. היה פה פעם משהו. אז אני אתחיל שנייה להסביר. בתוך מה אנחנו נמצאים בעצם? מכלול מערות קבורה? מכלול מערות קבורה זה נכון, אבל שלב אחד לפני זה? מחצבה. יפה מאוד. אנחנו נמצאים במחצבה. כמו שאתם רואים ככה בצדדים, יש פה כל מיני מדרגות או כל מיני... זה ככה, זיזים ככה בצדדים. אפשר לראות פה גם כן את החפירות שעשו ככה עם עם הכלים המיוחדים בשביל החפירות, בשביל החציבות. קודחו מהצד וככה בעצם שלפו את האבן המרובעת וסיטטו אותה, סידרו אותה וככה ובנו בעזרתה. ואחרי שאני בונה את המקום, אחרי שאני בונה, שעשיתי פה מחצבה גדולה ויוצאת מכלל שימוש, מה אני יכול לעשות איתה? מערות קבורה. אני יכול לעשות איתה מערות קבורה באמת, וזה בעצם מה שקורה פה, וקורה בעוד הרבה הרבה מקומות אחרים. עכשיו, מערת הקבורה פה, מערת השור והאריה באמת מערה בהחלט יפהפייה. רואים פה מצד אחד את השור, כן? מצד שני את האריה, שמשהו שכבר שחו כבר. אם אני לא טועה, גם בתקופה של, יש תמונה של... של מולינן, גם כן של המערה הזאת, שהיא גם כן שבורה.
ובאמצע יש לנו עוד שור, אולי סל ככה, ראש של שור או ראש של סל. בפנים זה? מה? הקבועות הן בפנים? לא, לא, פה בחוץ. פה בחוץ, ממש בכניסה. מסגרת ככה יפהפייה של צמח וביצים ככה מסודרות ככה בצדדים. אממה, שמסתכלים על זה לעומק, החוקרים שחוקרים את הכניסה הזאת אומרים, זה לא מסע ידי אומן מקצועי. ככל הנראה זה תעשייה, זה מישהו פרטי, בן אדם פרטי שהיה פה ועשה את זה בעצמו. אבל עדיין היה דורש מאוד מאוד, עדיין דורש מיומנות וידע. אין ספק. עכשיו שאנחנו מסתכלים על זה, אנחנו אומרים, כמה מכלולים יש לנו, כן? כמה מכלולים קברים אמרנו שיש לנו? אמרנו את זה שמה, לא? 19. מכלולי מגורים, לא אמרתי כמה יש, אבל יש בסביבות גם כן ה-19-20 מכלולי מגורים. זה הכל? זה הכל. כמה אנשים גרו בכל מכלול מגורים, כן? אם מדברים בסביבות ה-6, בין ה-600 ל-1,000 איש, תעשה את החישוב, את החילוקים, כן? אז יש לנו גם כן אזור ה-20 מפעלי תעשייה, 20 בתי מכלולי מגורים ו-20 בתי קבורה. אני חושב שהחשבון די פשוט לנו, נכון? אנחנו בעצם מבינים פה שיש פה איזה יכול להיות שאולי לכל משפחה היה בעצם את המכלול שלה, היה את בית קברות שלה והיה את המפעל שלה. זה היה החלוקה פה. מערה אחת, מערה שתיים, מערה שלוש שם, כן? ושם גם כן, ורוב המערות נמצאות לנו בנחל חרובים. כל אחד זה בפני עצמו. לא, מערה אחת, מערה שתיים, מערה שלוש. כן. עכשיו... תביאי שתך, חודשים עכשיו אלה בשמות. זה אומר שמה שאנחנו צריכים לעשות. אני שם את זה במה. כן, להיכנס? סתם ככה, מה שמעניין, מי שראה שם ממש בכניסה מתחת לעץ הזה שמציק לנו בכניסה, אז יש עוד איזה כנראה משקוף שאחד מהקברים פה שנפל, וכנראה שמצאו את זה, מה שאתם רואים פה מתחתיי זה חפירת שוד. יש פה שודדים שמגיעים לפה ועושים מה שבא להם בראש כדי אולי למצוא כל מיני דברים, כל מיני אמצעים. יאללה, אבנים, פספסתי, זה אבנים שפינו פה מהחציבה או שהביאו אחר כך בשביל לחסות את האתר? כנראה מהחציבה. סתם זרקו ככה? זרקו בחוץ, כן. ולא הפריע להם שבואו לקבור אנשים? אני לא יודע מאיפה כל זה הגיע. יכול להיות שזה כל מיני גלגולים, יכול להיות שעשו את זה למכלאות. אתה יודע, יכול להיות שסוגר פה זה מאוד נוח לשים פה כמה איזים וכאלה. איזים. יש פה פרות בדרך כלל שמסתובבות פה, כן? היה פה גם כן מכלאות צאן לאנשים. אבל למה הסמלים האלו? טוב, את שאלה הזאת, מה ששאלת, אנחנו נענה על זה בחזור, אוקיי? נעשה ככה איזה יחידת סיכום ככה וגם על הנקודה הזאת. כולם שומעים אותי? טכנית. אנחנו עכשיו חוזרים חזרה, אוקיי? חוזרים חזרה אל הרכבים. עכשיו הדרך היא דרך ארוכה, אוקיי? קצת מייגעת, אנחנו נושא, יש לנו עלייה קטנה, ירידה, ואז עלייה רוחד, עלייה, כביש 4-4, טיפה, דרך טיפה קצת כמחית, נקרא לזה ככה. בסוף העלייה הכמחית הזאת, אנחנו נושא הצירה, השנייה מנוחה, נשאול לסדר נשימה, נעשה שם יחידת סיכום, ונרוץ חזרה לרכבים, ואל הבית. דבר אחד, בנושא של עיקות עצמות, ישנה יוזמה. של רפי אוסטרוף לחזור לעשות ליקוט עצמות בארץ. מי שמעוניין לשמוע פרטים ולחתום כי הוא מנסה להחתים אנשים, להיכנס לאינטרנט קבורה ארץ ישראלית, יש שם מאחורי זה את כל הרעיון והעניין שמאחורי הסיפור. בינתיים מה שמדברים זה רק על חתימה שבעתיד יעשו ליקוט עצמות למי שחותם. כי מי שלא חותם מראש, אי אפשר לעשות לו ליקוט עצמות. אז מי שמעניין אותו, שיחתום. קבורה ארץ ישראלית בגוגל, יגיע לאתר של... יאללה, אני בפנים, אני בעד. ישראל! אני אתחיל עם... דבר ראשון, הקרדיט. כן? וואחד ספר. כן, וואחד ספר, שמעון דר. סחבתי את זה כל הדרך כדי לתת קרדיט. כן? מגיע לו שמעון דר בעיניי, באמת חוקר מדרגה ראשונה. יש אנשים שחוקרים וזה נשאר אצלם, יש אנשים שחוקרים ומציעים את זה מהר מאוד, זה מה שכל הזמן מעלילים את שמעון, ובאמת בעיניי הוא באמת חוקר.
זה, לא, זה, זה נר של אריה, בו מאחור הזה הנר שהצגתי לכם אותו. כן. יגאל בן יוסף היה גם כן אצלנו בכנס, אני כבר אגיד מראש, יש לנו כנס כרמל ב-14 לשני, 14 לפברואר, יש לנו כנס, כנס כרמל. מי זה לנו? לנו, בשבילנו, אנחנו מוצאים כנס. איפה הכנס? זה הולך להיות באתלית, זה הולך להיות בעקבות כרמל והמדינה בדרך, הולך להיות מאוד מאוד מעניין. שוכרים את זה בראש? הציונות והים, אנחנו נשלח את זה גם כן, מי שיכנס לקבוצה שלנו, אנחנו... זה אולי שיתוף אמיתים לטיולים, אני מקווה, אנחנו עדיין בדיבורים על זה. הדרוזים בכרמל בתקופה המדינה בדרך, אנחנו מדברים גם כן על כנראה גם כן מרדכי נאור, גם כן מרדכי נאור גם כן יגיע. קיצר הולך להיות מעניין, אתם מוזמנים אחרי זה סיורים באתלית, בעקבות סיפור בחירבת שלאלה בחוות משמר הכרמל, גם כן סיפור מרתק שקורה שם, הבריחה הגדולה. אז זה דבר אחד, בעקבות הכנס שהיה לנו שנה שעברה. גנב את האריה, פון מולינן. אוקיי, עכשיו סומק. צייר שאין לי פה תמונה יותר טובה. זה מאמר של זוהר עמר, אוקיי? שכתב אותו על סומק. סומק זה בעצם צמח אוג הבורסקאים, זה השם השני שלו, שאובלם הבורסקאים. כמובן, אנחנו יודעים, לוקחים ממנו את הטנינים, בעצם את החומר מהצמח שלו, הצורב, ובעצם איתו עם תהליכים מסוימים מאבדים את האורות. אפשר לקחת את זה מאוד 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 כמה וכמה צמחים, ואנחנו יודעים על עוד מקומות שקוראים להם סומק, כן, באזור של סוריה, באזור החרמון, יש לנו גם כן ברמת הגולן שם, אבל באמת יש שפע של אוג, של אוג בורסקאים. גם משתמשים בו לטבליל. משתמשים בו גם לטבליל, כמובן. יש בחברון עד היום, מי שמסתובב שם, רואה שם המון המון אוג בורסקאים, רואה המון סומקים ככה בסביבה. ופה בכרמל יש ממש מעט, שזו שאלה טובה, למה קוראים לזה, מה הקשר לפה? יכול להיות שבאמת שוב פעם הסיפור הוא שהעיבוד אורות לא יודעים, זה כנראה שהקשר לצמח עצמו הוא פחות פחות קשור. זה היה אז הרבה סומק כאן, ואחרי זה כאילו... לא מזכירים את זה, פחות לא מזכירים את זה. מה שכן מעניין שבקעת מערה זה בקעת טוף. כן, שטוף, כן, לסומק הוא מאוד מאוד אוהב טוף, יכול להיות שמשם זה הגיע. עוד צריך לדון בעניין הזה מבחינה מחקרית, כן? ודבר אחרון שקצרתי איתו לסיים, כן? מי ששאלה אותי מקודם, מה הקשר? רגע, מה ראינו? איזה דמויות ראינו? שור ואריה. שור, אריה. ונשר. ומה ראינו בהתחלה? זוכרים את הדלת של פון מולנר? בן אדם, מזכיר לכם משהו? אז יחזקאל. יפה. כן, ארבעת דמות החיות מרן כגחלי אש. שנייה, נמצא את זה. תקבות האליף. ארבע מדינות, ארבע אימפריות. אני לא רוצה את זה עכשיו, ברח לי. אבל באמת ככה שמדברים, הנה. בדמות פניהם, פני אדם. כן, הוא בחזון יחזקאל. יחזקאל מספר שהוא בחזון שלו רואה כל מיני דמויות, רואה בעצם מרכבה, מראה מרכבה, והוא אומר, הוא כותב שהוא רואה כל מיני דמויות במרכבה הזאת. ודמות פניהם פני אדם, פני אריה אל הימין לארבעתן, ופני שור מהשמאל לארבעתן, ופני נשר לארבעתן. האם זה קשור למה שאנחנו רואים? האם זה באמת אותו דבר? אז אנחנו לא יודעים, אבל אין ספק שזה מאוד קורה, זה מאוד מתבקש. החשיבה הזו שאנחנו מסתכלים פה על המקום, אנחנו רואים פה יהודים שחיו פה לפני 1500 שנה, לפני כמעט 2000 שנה. אנחנו מדברים על אנשים יהודים, כן, אנחנו מדברים היום, אנחנו בחנוכה, אנחנו מדליקים את המנורות. תמיד אני שואל את התלמידים, מה הסמל של עם ישראל? אז כולם אומרים, זורקים מגן דוד. אז לא, ואז אני תמיד אוהב לתקן אותה ואני אומר, לא, מנורה. וזה הסמל שלנו, ועד היום שאנחנו בחנוכה, ואנחנו מוצאים פה ככה את כל המנורות, גם עם מערת המנורות, גם עם כל הנורות שיש להם סימון של מנורות, שזה בעצם הסמל שלנו, שנמצא פה, זה אין ספק שזה מחבר אותנו ככה לחנוכה בצורה מאוד מאוד חזקה. גם האור שהיה פה, כל מיני מוטיבים של מנורות. וגם הסיפור פה של יחזקאל, כן, שיכול להיות שהם מסתירים פה, כן, אז מה הם עבדו וממה הם התפרנסו, אנחנו לא יודעים. מי הם היו את האנשים, למה הם עזבו? שאלה טובה. היה יין.
היה סומק, אוקיי. נו, אז התפרנסו לפחות מזה. אז הם התפרנסו מזה, אבל מה בעצם היה, כל המתקנים הענקיים האלו אנחנו לא יודעים בוודאות. ואין כל כך תשובה על זה, אבל אין ספק שאותם אנשים ככה, הם היו מאוד מחוברים, זה היה המקום שלהם, מקום של מנורות ככה שסימל אצלם בצורה מאוד מאוד חזקה. שיהיה לכולנו חנוכה שמח, מי שרוצה להישאר פה למנחה, אז מוזמן. יציאה מפה, הליכה לכיוון הזה, עלייה עד למעלה, כי כעיקרון אתם לא אמורים להסתבך. אם מישהו בטעות הגיע לכביש, אתם פה.